גדולה תשובה שמגעת עד כיסיית כבוד. אדם שב בתשובה ומגיע עד כיסיית כבוד, שנאמר פסוק, שובה ישראל עד השם אלוקיך. אתה יכול להגיע עד בורא עולם. איך? אדם פשוט יכול לזכות ולהגיע למצב הזה. אומר הנביא הלאה, כי חו עמכם דברים ושובו אל השם. איזה דברים לקחת? כי חו ראשי תיבות, קוף, קבלה על העתיד. קבלה פירוש יש כיסוי. תחליט, אני עכשיו אדם אחר. קבלה על העתיד. חטא, חרטה על העבר. כל מה שעבר נהיה לעפר. תשכח מזה לגמרי. הוו, וידוי. תתוודא בפה. תפרט מה שעשית. וידוי גימטרי 26, שם השם ברוך הוא. כי חו עמכם דברים. הדברים האלה ירים אותך עד כיסא הכבוד. גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד.